הפודקאסט של משה פבריקנט. פה בארץ כאילו אנחנו רגילים לשחיתות, הכל אצלנו מושחת שחושבים על זה. ראיתי את הפודקאסטים שלך, גם איך הרמטכ"ל בא וממנה אנשים מקורבים, איך כל הרמטכ"לים הם מצנחנים, הכל מושחת פה. זאת מדינה של אנשים מושחתים פשוט, זאת האמת. אם זה בפוליטיקה, זה נמצא בצבא, זה נמצא ביוטיוב גם, כאילו. אנחנו מדינה מאוד מקיאוולית. מה הכוונה? כאילו, המטרה שלך מקדש את האמצעים, ואתה תעשה הכל בשביל לממש אותה, גם אם זה אומר לסתור את העקרונות שלך. אז אתה תהיה פוליטיקאי בשביל להיות פוליטיקאי. אתה תהיה זייפן בשביל להיות זייפן, כדי להגיע למטרה יותר גדולה. זה הבאסה, זה הבאסה באמת. אז כאילו אתה אומר את זה. אתה מבין, למשל, נגיד משהו ששורט אותי. דיברנו לפני הפודקאסט על זה שאני לא בטוח שאני רוצה באמת לגור פה בלונגרן, כי אני באמת מודאג מהמצב שיש כרגע במדינה. זה שקודם כל ביטחונית, אנחנו מאפשרים שיש לנו שכנות בגבולות שלנו, שזה ארגוני טרור רצחניים, שלהגיע איתם לפתרונות דיפלומטיים זה כמעט ולא אפשרי. כאילו החמאס, בסופו של דבר, ואנשים לא מבינים את זה, הם לא מבינים את התפיסה הזאת, החמאס זאת חברה בעם, זאת כמו באמת מייקרוסופט, זה חמאס, יש לך חמאס. עכשיו, יש להם קמפיינים, זאת קמפיינים חינמים, אחי. יש להם פשוט את הקמפיינים הכי טובים והחינמים שיש. מה הם עושים? לא נכנס כספים, עושים פיגועים, צהל מחזירים, האזתים נראים מסכנים, כולם מדברים על זה בעולם, הם מקבלים תרומות. סבבה, עכשיו, זה ידוע גם שביבי, בתור פתרון, הוא אומר, תקשיבו, אני לא רוצה שיהיה בלגן, מדבר עם הקטרים, מדבר עם כל מיני גופים, עם האיראנים, באמת whatever, תעבירו להם כספים, כאילו, אני רוצה שקט, כי ברגע שראשי חמאס, שיש שם מולטי מיליונרים, ואנשים שיש להם עשרות מיליונים, ומיליארדים, באמת גם מיליארדים של דולרים. כן, אנשים לא בחמאס הצבאי, החמאס החיצוני. כן, החמאס הגבוה, זו בסוף חברה בעם, שמקבלים כספים, וחלק מהקמפיין שלהם זה לעשות פיגועים, שהעזתים סובלים, זה מביא להם כסף, כאילו זה מאוד מאוד פשוט, ואנחנו משתפים עם זה פעולה, כי ביבי הרבה פעמים דיבר עם הקטרים, להעביר להם כספים, כי הוא רוצה שקט, שוב, חשמל, מים, מביאים להם מסעיות, יש פה מצב אבסורדי, יש פה ארגון טרור שהדגל שלו זה שטח מדינת ישראל, הם לא מעניין אותם, כאילו זה חלק מהתפיסה המוסלמית, כשלוקחים לך את המדינה, אתה בשגעת, אתה לא מפסיק. אתה תמות שהיד, זה מוות קדוש, כאילו, הם הורגים אותך, הם מנצחים, הם מתים, הם מנצחים, הם מתו שהידים, אתה לא יכול לחיות כאן, אתה כאילו במצב טראומטי בלתי פוסק, המדינה לא מתייעלת, היא רק חושבת על איך לשרוד ואיך זה, וגם הפתרונות הן לא פתרונות, כי אנחנו מעבירים את זה קדימה תמיד, אין באמת אף שליט שאומר, למשל, אני עכשיו רוצה להיות ראש ממשלה, אז אני עכשיו הולך לרוץ, ואני אומר לעצמי, וואלה, אני רוצה לפתוח את חמאס, אני רוצה להיכנס, אני לכל המנהרות אני אכנס, אני הולך אולין עליהם. עכשיו שאני הולך עליהם אולין, יהיה לי הרבה עבדות, יהיה לי מלא איזה בלגנים, אבל אז שליט כמו ביבי יבוא ויגיד, הנה, בתקופה שלי זה לא היה ככה, תראו, בגלל רונן 3,000 חיילי צהל מתו. אתה מבין, זה לא טוב, זה משחק סכום אפס, אחי. זהו, זה כל הפוליטיקה המגילה הזאת, אף אחד לא חושב על באמת, על מה שטוב למדינה. מה שטוב למדינה זה קודם כל הסכם שלום עם לבנון, וזה יקרה שאתה פותח את התחת של חיזבאללה, שאתה נכנס בהם, אין 5 שנים מלחמה, הורג את כל החמאסניקים, בא ואתה באמת משליט שם איזשהו איזה גוף שידאג שם, שלא יש שם פיגועים ואנחנו באמת נוכל לחיות איתם. 10 שנים אתה צריך לסבול כדי ש100 שנה אחרי זה יהיה לך סבבה. אבל מה אנחנו עושים? אנחנו כל הזמן משאירים אותם בחיים לעוד קצת ועוד קצת ועוד קצת, ואנחנו לא באמת דואגים לבעיות שלנו, יש לנו בעיה כלכלית מאוד גדולה. הכלכלה זה מאוד חשוב. נגיד ראיתי את הדיבייט של ביידן ושל טראמפ, שואלים שם אותם שאלה לגיטימית. $100 פעם היה עולה סל קניות מסוים, היום עולה $120. האזרח הבינוני נדחק לפינה. פה לא מדברים על זה, פה יש לך ממשלה שלוחצת יד עם העשירים. הכל פה זה מונופולים. לא ספק. אתה יכול היום להווה גבינות מיוון, המחירים יפלו לך בקטע מטורף. אתה יכול לבוא ולהווה מירדן מלא מדינות. יש לך מונופול על כל דבר, אחי. על הכבס יש לך מונופול, אתה לא יכול... באמת, למה אין כמעט שווארמה כבס בארץ, במקומות מאוד, כאילו מועטים? נכון, נכון. כי למשפחת שרון יש גידול של כבשים, ורק הם מוכרים כבש. אתה לא יכול להיאבק, אם אתה מייאבק כבש, זה לא רווחי לך. על כל תחום דפקו לך מונופול. אפילו רוצים, הבנתי, לעשות שהמכס כבר יהיה על כל דבר שאתה מביא מחול, אתה משלם מס. אז אני בתור אזרח אומר לצי, בונה, לא שווה לי פה להקים משהו. לא שווה לי לחיות פה בכלל, כאילו. היתרון היחיד במדינת ישראל זה העם. מר קלובסקי. מה נשמע? היתרון היחיד במדינת ישראל. גל כהן, מה נשמע? גם אתה גר פה.
קיצר, היתרון היחיד במדינה שלנו זה, זה בסוף האנשים. כן. אבל הממשלה היא מועילה בעיקר עם האנשים העשירים, וזה ככה מקום המדינה. ואני חושב שבגלל זה אנחנו גם זאבים אחד לשני, כי אנחנו מנסים לשרוד, ואנשים אוכלים פה אחד את השני. ושוב, יש לנו בעיות בכל כך הרבה תחומים, ואתה לא יכול לפתור אותם כל עוד, כל יום, איזה מוסלמי רוצה לרצוח אותך, על זה שאתה גנבת לו את המדינה לדעתו. חבר'ס, במידה ונהנתם מחלק הפודקאסט הזה, אתם יכולים לחוץ כאן בשביל לראות עוד חלקי פודקאסט. במידה ואתם רוצים לראות את הפודקאסט במלואו, הפודקאסט השלם, זה כאן. יאללה.